אתמול למדנו ספר החינוך שתי מצוות. מצווה ראשונה, מצווה פרורבו, ומצווה שנייה מילה. ואמרנו, חידוש גדול, שבכל התורה אין חיוב קורס על מצווה ססי. אין קורס, כן. חוץ משתי דברים, מילה ופסח. זה מצוות הסי, הלוי ססי יהיה לנו הרבה בעזרת השם. אבל על הסי, אם מישהו לא יניח תפילין, הוא לא חייב קורס. רק על מילה ופסח הוא חייב קורס. עכשיו הגענו למצווה ג' מה מזה שלא ילה, איך הוא יגיד הנושה? מה זה גיד הנושה? מה זה גיד הנושה? עכשיו אני אגיד לך, בדיוק. ואיש לך יעקב, יש בו מצווה לא יססי אחס. והיא עזור אז גיד הנושה, שנאמר, על כן לא יאכלו בני ישראל אז גיד הנושה. ואי לא יאכלו, לא נאמר על דרך סיפור שהם לא אוכלים. כלומר, מפני שעיר הדוב הזה באב, נמנו עם הבונים מלאכול לא יצוי אגיד. שלא תחשוב, על כן לא יאכלו, כמו שאת אומרת. מה יש שם עם ינקב? עם המלאך. ותהי כקף ירח יעקוי ויופו עם מוי. אבל מה זה גיד אנושי? מה היה שם? עוד רעי, לא, הוא קיבל מכה בקף היורך. בקף היורך יש שם גיד. זה התעקם לו. גיד אנושי, מה זה נושי? נושי זה המקום, המקום, המקום. משורוש, אז הוא אומר, זה לא רק על כן לא יאכלו, כמו שאתה אומר, אתה פעם, הוא לא נתן לך אוכל טוב, אתה אומר, אתה לא תקנה אצלו. לא, רק זה באמת תעזור, לא יאכלו בני ישראל, אז גיד הנושה. כן. הוא אומר כאן, הוא אומר מעניין, הוא אומר כאן, הוא מראה לך את התמונה, כן? איפה זה נמצא? הוא אומר על כף הירך האחורית של חיה ובהמה. כף הירך, מה זה ירך? ירך זה הפולקה? אבל לא בעוף, בעוף זה לא נמצא. רק בבהמה. עוף, אם נמצא, הוא אומר לי, זה ספק, אבל אין, בעוף אין. למה כתוב? ויבוס היעקב לבדוי, ויובה כשימו הדלויצה שחדה, ואיגע בכף ירך, ואימא זה סתם, על כן לא יוכלו נסו לסגיד הנושה אשר עד היום הזה, כי נוגה בכף ירח יעקוי בגיד הנושה. כך כתוב בפוסק. אז המלוך פגע בו בדיוק באזור הזה. אז לא תגיד על כן לא יוכלו בני ישראל שזה רק סיפור. רק על כן לא יוכלו נסו לסגיד הנושה, זה מה שהוא אומר. אז אנחנו עכשיו בעצם היינו בשני מצווס עשה, כן. פרו רבו ומצווס מילה, עכשיו אנחנו מגיעים ללוי ססה. אמרנו שיש 200 בריישיס, יש רק שתי דברים, שתי מצוות עשה ואחד לא עשה. אחר כך, חומש מויש. מה אמרנו אתמול? 248 מצוות עשה, 365 לא יססה. 365 לא יססה. היום זה קרה לך 364. עכשיו, היום יש לנו כבר לא יססה ראשון. לא לאכול גיד הנושה. טוב, מישור של מצווה. למה התורה אמרה? כדי שתהיה רמז לישראל. שאף על פי שאיזבלו צורו יזרבו יזבגולו מיד העמי מיד נעיסוב, שיהיו בטוחים שלא יועבדו. אתם לא תעבדו. למה? אלו לא אילום, ימוי, זרום ושמום, ויובו אילום גויל ואיגולה מיד צור. ובזיכרון תומיד, עניין זה, על ידי המצווה שתהיה לזיכרון, ימדו באמונוסום בצדקוסום לא אילום. זה מרמז. עכשיו אתה שואל איפה זה מרומז. הנה. ורמז זהו לפי שאוי סוי מלאך שנלחם עם יין כיבובינו שבו בקבולה שאוי אוסורו של איסו. זה בקבולה שזה היה אוסורו של איסו, נכון? רוצו לאוקרוי ליעקוי מן אוילום ובזרוי. זה מה שהוא רצה. ולא יכול. להרוג אותו. להרוג אותו שלא יהיה יותר. מה שהוא איזה ארוי? לא, ניסה רק לרצוח אותו. כבר לא יהיה זר, אם לא יהיה ינקב, כבר לא יהיה זר. למה? היה לו ילדים. מה? לא, הוא רצה כנראה. אז בזמן היה לו ילדים? אבל כנראה הוא רצה להרוג גם את הילדים. כך כנראה. טוב. כן? וצי הרוי בנגיעס היורך. וכן זרע איסוב מצייר לזרע יעקב. ולבסוף תהיה להם ישועה. מה פרוי? תשועה מהם? כן. יהיה לנו שעה מהגויים האלו. למה? ננצל מהם. לא מהם פירושו. מהם ננצל. יהיה לנו שעה. כמו ש... איך הראיה? כמו שמוצינו באב, ביינקים. שזור חולה השמש לרפואוסוי, וניבושה מן הצער, כן, יזרח לנו השמש של מושיח, וירפואנו מצערנו ויגולנו, אומן בימי רובי אומן. זה הרמז שלו,
שלמה התורה, אתה רואה, אתה ידעת פעם למה התורה אסרה לאכול גידה נושה? ידעת פעם. האמת. אני עוד לא מבין עד עכשיו. הוא אומר, כדי שתזכור שנגאל מהצרות. כמו שיין כמובינו, אז הוא קיבל מכה והוא נרפא על ידי השמש, אנחנו בעזרת השם, יש לנו צרות מהגויים, בעזרת השם נבשע על ידי משיח. זה זכר, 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 שתזכור, שתזכור. שיש אור בקצה המנהרות. ככה זה. ככה זה, זה מה שהוא אומר. מה דין המצווה הוא אומר עכשיו? עכשיו הולך להגיד, זה השורש. יפה. עכשיו, מה דין המצווה? אה, אצלו כל הזמן זה שורש? כן. ככה זה עובד? ככה זה עובד. רגע, בוא נחיל גם הקודמי, גם הקודם. כל מצווה אומר דבר ראשון את השורש למצווה. זה הוא כותב בהגדול. משורשי? אה, ודיני. אחר כך משורשי. מה זה שורשי? למה התורה אמרה? זה נקרא שורש. כל דבר צריכים ללכת לשורש. מה הסיבה? אותה. מה הסיבה? ועכשיו למה יפה? מה עושים למה יפה? מה יפה? הוא בעצם אומר, למה? ועכשיו, מה למה יפה? מה לעשות? נו, מה לעשות? אני כבר יודע למה. נו, מה עושים? סיידר, מה עושים עכשיו? דין המצווה. מה הוא הגיד עשו? והחיתות... איזה גיד עשו? איזה גיד עשו? והחיתות שאנו חייבים לחטט אחריו. זה... זאת אומרת, המנקרים היום יודעים איפה זה גיד הנושה. בטח, בטח, אם לא מנקר. זה מומחיות. זה הניקור, זה הניקור. לדעת איפה זה גיד הנושה. ואנחנו לחטט אחרות. ובאיזו בהם נוהג? אם זה נוהג בכל הבהמות או לא. אתה מבין? ומי נהג? אה, לא בכל בהמה זה נוהג? אמרתי לך, בגמור... אמרתם בעופות לא, אבל בבהמות. אני אגיד לך, נוהג בבהמה וחיה הטהורים, ואפילו בנבלות וטריפות שלהם. בהמה נבלה, אם אתה אוכל גידה נושה, אסור לך גם. אתה מבין? ברור שאסור לאכול נבלה. לא, אפילו, אתה בוא על שתי לבים. נבלה וגיד. אל תחשוב שזה נבלה אין לבין. זה ברור. ברור. ואם בהמה וחיו כף ירחם ארוך ולא עגול, איבויה ולא יפשטה. אתה מבין? זה מה שהוא אומר. לא. כף ירח זה הולך כמו כף. אבל אם אין להם כף, זה הולך ישר, אז איבויה בגימורי, האם אגיד על זה זה עושר או לא. זה מה שאני אומר לך. ויסר פרוטאו מבואורי מפה יקשוי מחולי. ונויגס מצווה זו בכל מוקם ובכל זמן, בארץ ישראל, בחוץ לארץ. מתי? בזכור מנקבס. למה? למשלב אישה גם מצווה. מצוות תעשה, יש כאילו שהיא פתורה. איזה מצווה תעשה? אבל זה לא יעשה כל דבר. זה מה? אבל זה אומר, מנגד, נכון. ואוי ורולו, אם מישהו עבר על האיסור הזה, ואחד, גיד אחד, הוא כן אחד, אפילו הוא פחות מכזית, ותמיד לא נותנים מלכס על פחות מכזית, או שאכל כזית מגיד הנשה גדול, לא כן. כן. הוא לא מחייב קריסס, אתה רואה? מלכס. מלכס, לא חייב קריסס. כמה, 39 או 40? 39. ארבעים. אבל למה תמיד כתוב ארבעים? למה תמיד כתוב ארבעים? בתורה כתוב ארבעים. אז הגמרא אומרת, עד ארבעים. ארבעים חוסר רחס. למה? מה שאת אומרת ארבעים, עד ארבעים. עד ארבעים. טוב, זה מצווה ג' בספר החינוך.